פעימות הלב, קטעים נבחרים משיעור בוקר עם הרב לייטמן. כל התיקונים נעשים בהרגשה לא טובה, כי פועלים תמיד נגד הרצון. התיקון הוא על ידי חיבור, אין יותר מה לעשות. אף אחד לא מקולקל, רק הקשר בינינו, הקלקול הוא רק בקשר, בשבירה. שאלה, מה זה שמחזיקים התורה? רב, שרוצים להתנהג לפי חוקי החיבור וממשיכים אורות שנחוץ להם להתחבר. אנחנו צריכים כל הזמן לחשוב על החיבור שלנו, שכל פרוטה ופרוטה מצטרפת לחשבון אחד גדול, שיספיק כדי לשלם, כדי להשלים את כל התיקונים הנדרשים להיות עם הבורא. שאלה, מהי הקלה בשבילנו בעשירייה? רב, קלה בשבילנו נקרא רצון משותף שאנחנו רוצים להתקלל בו ולחיות בו. שאלה, מה זה לבוא מתחת לחופה? רב, זה להיכנס יחד עם כולם תחת מסך אחד לזיווג עם בורא אחד ולהגיע לעל מנת להשפיע. שאלה, איך להגיע להכרחיות לקבלת התורה? רב, אנחנו צריכים להבין שבלי קבלת התורה אין לנו חיים, כלומר חיים המתאימים לבני אדם, אלא אנחנו נמצאים בדרגת דומם, צומח וחי, עליהם כתוב כולם כבהמות נדמו. כדי להגיע לדרגת האדם המדבר, אנחנו צריכים להיות בצורה דומה. אדם מהמילה דומה לבורא, וזה כבר על ידי קבלת המדרגה הרוחנית. שאלה, למה בורא דורש את הלבבות שלנו? רב, הלב של האדם קיבל עטיפה אגואיסטית ולכן מנותק מהבורא, ואנחנו צריכים לקלף מהלב את קליפת האגו ולהתחבר בינינו כאיש אחד בלב אחד. איך להגיע למצב שפיו וליבו שווים? רב, צריכים להיות מאוד מאוד פתוחים ביניכם. תתקרבו ותנסו. בזה אתם מעלים את עצמכם למעלה מהאגו שלכם, למעלה מהעולם הזה. שאלה, מה זה להיות פתוחים? רב, פתוחים שבכל הכוונות שלנו לחיבור, לגמר התיקון, אנחנו מדברים על מה שמרגישים בליבנו.